אני שמחה לראות אותך איתי בשלב מתקדם זה. נמשיך להעמיק את ידיעותינו בעולם האופנה. עולם הבדים. ישנם אלפי סוגי בדים בעולם, וכל יום נולד עוד ועוד סוג בד חדש. הבדים מתחלקים לשתי קבוצות עיקריות, אריגים וסריגים. את האריגים אנחנו מכירים בעיקר מעולם המצעים, סדינים, ציפות לקריות, מפות. מעולם הבדים, אריגים מעולם הבגדים אנחנו מכירים ג'ינסים, מעילים, ג'קטים, מכנסיים וחולצות אלגנטיות. המשותף הוא בדים יציבים, לא נמתחים, נוקשים, ונפילתם ישרה ונוקשה יחסית. בד אריג עשוי באריגת שתי וערב, כלומר חוט אחד נשזר על הרוחב, ומיד מוסיפים חוט נוסף לאורך, וכך מצופפים חוטים זה בשילוב של זה ויוצרים אריג. כיום משלבים סיב לייקרה גם באריגים, ולכן ניתן למצוא בדי אריג שהם נמתחים מעט. המשפחה הגדולה הנוספת הם סריגים. רוב פרטי הלבוש שאנו לובשים היום סרוגים. תחתונים, חזיות, גופיות, טרנינגים, טייצים, חולצות מבד נמתח, שמלות מבד נמתח ומה לא. הסריגים עשויים במכונת סריגה, הבנויה מעשרות מסרגות קטנטנות היוצרות שורות של לולאות ושרשראות, לולאות ושרשראות עד ליצירת בד שלם. פרטי הלבוש הנמתחים יימתחו גם אם לא יהיה בהם שילוב של סיב לייקרה, בגלל שהלולאות נמתחות בעיקר לרוחב, כמו בד טריקו שאין בו לייקרה. ובכל זאת מקובל היום להוסיף סיב לייקרה בעיקר לסריגים על מנת ליצור גמישות נוספת. בחרתי בקורס זה להשתמש רק בבדים נמתחים בגלל הדרישה ללמוד להכין בגדים עכשוויים ושימושיים. אני מזמינה אותך להכיר לעומק את סוגי הבדים הקיימים בשוק. צפי בסרטון מספר 22, סוגי בדים. בואו נכיר יחד כמה סוגי בדים. נתחיל בבד ויסקוזה. בד פופולרי זה הוא בד דק שמתאים להכנת בגדי קיץ כלילים ורחבים, כמו שרוואלים וחולצות פנאי. הוא עשוי מסיבים מלאכותיים המיוצרים במעבדה מחומרים טבעיים. הוא כליל, קפיצי ואוורירי ומאוד נעים על הגוף. הוא שייך למשפחת האריגים, הארוגים שתי וערב. הוא לא נמתח לעולם, הוא נוטה להתכמת בקלות וגם להיקרע בקלות. הבד הבא, בד ג'ינס. בד ג'ינס הוא בד אריג, בדרך כלל עבה ונוקשה ואינו נמתח. ישנם בדי ג'ינס הנמתחים ברוחב הבד עקב שילוב סיב לייקרה בחוט הערב, חוט הרוחב. אריגת בד ג'ינס שונה מעט מאריג רגיל, ומכאן הטקסטורה האלכסונית המיוחדת שלו. ג'ינס בדרך כלל עשוי 100% כותנה. את הג'ינס הראשון יצרו בעיר ז'נובה שבאיטליה עבור מדים לבגדי מלאכים ויורדי ים. הפיכתו של הג'ינס לפופולרי הייתה באמריקה. חברת לוי שטראוס יצרה במאה ה-19 מכנסי עבודה לקורי הזהב של קליפורניה. החברה שנקראת ליווייס רשמה פטנט על ההמצאה של נעיצת מסמרים לחיבור הבד במכנסיים. הג'ינס עומד היטב בחום וניתן לחפשו ב-95 מעלות ולגעצו ב-210 מעלות. הג'ינס הפך כל כך פופולרי בעולם שעל אף החומר הזול ממנו הוא מיוצר, לאחר עיצוב ומיתוג יכול להימכר אפילו ב$100 ו$200. הבד הבא, בד משי. מכינים ממנו בעיקר חולצות, שמלות וחצאיות רפויות וגדולות. המשי מיוצר מפקעת תולעת המשי. הפקעת מכילה 1,500 מטרים סיב משי רך, חלק ומבריק. המשי הוא בד אריג שאינו נמתח, לא נוטה להתכווץ בכביסה. סיבי המשי רגישים לחום ולכן מומלץ לחבס ולגעץ ב-40 מעלות בלבד. הבד הבא, בד צמר. החשוב מבין הסיבים המופקים מן החי הינו הצמר. שיער הכבשים שגוזזים וטובים ממנו אריגים שונים. השימושים העיקריים בצמר הם הלבשה עליונה, מעילים, חליפות, סוודרים לעונות הקרות, עקב כושר בידוד מעולה וספיגה טובה. סיב הצמר קל יותר מהכותנה ומהפשטן, ולפיכך גם בדי הצמר האהבים ביותר אינם כבדים. הבד הבא, דמוי אור. ישנם דמויי אור רבים באובעים שונים וארוגים או סרוגים, בעלי מתיחה קלה או גדולה. דמויי האור עשויים מסיבים סינתטיים המיוצרים במעבדה,
כמו פוליאסטר וניילון העשויים מנגזרת של פחם וגומי. הבד הבא הוא צמר טהור דק ואיכותי. הוא חלק ומבריק כי לא עבר תהליך של גירוד הבד להוצאת סיבים החוצה מהבד. ישנם סוגי צמר איכותיים ויקרים מאוד החתומים בחותמת איכות עולמית. זהו בד כותנה עבה בשילוב לייקרה להכנת מכנסיים וג'קטים למראה אלגנטי. הנפילה שלו מרשימה, הוא מאותר בסיב כסף באריגה תשתי ואינו מתכמת בקלות. הוא נמתח ברוחב הבד עקב שילוב סיב לייקרה בחוטי הרוחב של האריג. סריגים, טריקו ולייקרות. עולם הסריגים הוא עולם עשיר. סריגים הכוונה למשפחה השנייה שלא שייכת למשפחת האריגים העשויים שתי וערב, אלא סריג הוא כל בד העשוי במכונת סריגה. הסריג נוצר מחוט אחד שיוצר שורה של לולאות הלוך ושוב, מה שמקנה את הגמישות העצומה של הבד. לרוב הסריגים מתיחות גבוהה יותר לרוחב הבד יותר מאשר לאורך הבד, ולפיכך השימוש בסריג להכנת בגדים הוא בכיוון שאינו משנה את אורכו, אחרת כוח הכבידה יעוות את צורת הבגד. ברוב סוגי הסריגים משולב סיב לייקרה באחוז נמוך, בין 2% ל-20%, דבר שמקנה לו גמישות נוספת. הלייקרה הוא שמו המסחרי של סיב הספנדקס. סיבי הספנדקס, הלייקרה, מצטיינים במתיחות רבה, פי 6 מאורכם. יתרונם העיקרי הוא בגמישותם המעולה ובחזרתם למצבם המקורי לאחר המתיחה. כיבוס וגיוץ יעשו בחום בינוני נמוך, שכן הוא מתכווץ בחום גבוה ועלול להקטין ולעוות את הבגד. ישנם בדים רבים המשולבים בסיב לייקרה, כותנה, משי וסיבים סינתטיים כמו טריקו לייקרה, ג'רסי, סימפוניה, קריסטל ועוד. הלייקרה מלבד יכולתו להימתח, הינו קליל, נוח ונושם ועמיד בפני חיידקים ועובש. משמש להלבשה עליונה ותחתונה, לבגדי ערב, לבגדי ים, לבגדי ספורט וריקוד. לכל סריג יש עובי משלו, ואחוז לייקרה שונה אחד מהשני. הבדים שאני רוצה שתתחילו איתם ותתפרו את הדגמים בקורס יהיו בדים עבים עם מתיחה קלה. בחרו בג'רסי או בד דומה בתכונותיו, עבה וגמיש. הסריגים המשולבים באחוז כותנה גבוה נעימים יותר על הגוף, שכן הכותנה סופגת ומבודדת חום וקור טוב יותר מסיבים סינתטיים. עולם הסריגים הוא עולם עשיר מאוד, גם ביופיו ובעיצוב הטקסטילי הרחב והמגוון. הבדים יפים ונעימים, גמישים ונוחים. שימו לב למגוון הצבעים וההדפסים. כשבוחרים בד יש לבדוק מתיחה, גם של אורך וגם של רוחב, ולקחת בחשבון בהכנת הגזרה. המתיחה של הבדים, הנצמדות שלהם לגוף, לפי מבנה הגוף של כל אחד ואחד, מאפשרת גזרה פשוטה ועבודת תפירה קלה וקצרה. לכן בחרתי להתחיל בדגמים לבדי סטרץ'. זה טריקו עם מעט מאוד מתיחה. תראו את הבדים המהממים האלה. מתחשק לי לעשות מזה חולצה רחבה, נופלת ומקסימה. אלו בדי ג'רסי. בעולם ג'רסי הוא שם כולל לכלל הסריגים. בארץ נהוג לכנות ג'רסי לבד סריג עבה, כלומר סריג המחכה סריגה בשתי מסרגות. ג'רסי הוא אזור גיאוגרפי באנגליה שבו יוצר לראשונה בד זה. הוא יציב ועבה ומכיל אחוז נמוך של לייקרה, מה שמקנה לו יציבות, ולכן קל לעבוד איתו, גם בתפירה וגם בגזירה. הוא אינו מתגלגל בקצוות ואינו נפרם. מומלץ להשתמש בו לבגדי חורף, מכנסיים, שמלות וחצאיות. ישנם בדי ג'רסי חלקים וישנם בדים מודפסים מדהימים. תראו את הבדים המשגעים האלה. שילוב של סרט קישוט מקפיץ ומשדרג את הבגד לרמה של מעצבת. תראו איזה בד אלגנטי ומקסים לחולצה. ישנו עושר מדהים בעיצוב הטקסטילי.
בדים אופנתיים ומהממים ביופיים. בחרו בדים עשירים ומודפסים. מכיוון שאנו נכין גזרה פשוטה יחסית, את העושר והיופי נקבל מהטקסטורה היפה שעל הבד. זהו בד של בגד ים, הוא ברובו סינתטי. גם זה בד של בגד ים, הוא סינתטי, אינו סופג, ולכן מתאים להיות בגד ים. זוהי סינפוניה, בד דק ונמתח ונעים לחולצה קיצית. סוגי שיפון. השיפון הוא בד שקוף ודק ומשמש לתפירת חולצות אלגנטיות ושמלות קלה וערב. מאחר שהבד נוקשה מעט, הוא מאפשר את יצירת הנפח לשמלות קלה. הבד מיוצר בהריגת שתי וערב, והוא אריג בדרך כלל מסיבי משי או סיבים סינתטיים. שיפון בצרפתית משמעותו סמרטוט. דמוי פרווה סינתטי מאוד פופולרי היום לווסטים ומעילים. ישנם פרוות בעלי אורך שיער ארוך או פרווה קצרה, מחמם וחורפי. ישנם בדים נמתחים ורובם לא, למראה קול או אלגנטי. שימו לב למעילון החמוד שתפרתי. הוספתי לו פרח למראה אלגנטי ולבשתי אותו שהלכתי לאירוע חשוב, חתונה משפחתית. למחרת הוזמנתי לסרט בקולנוע, הורדתי את הפרח, שמתי שרשרת קולית, לבשתי מכנס ג'ינס. בשניות הוא קיבל תפנית מדהימה. מאוד אופנתי היום לשלב פריט מרשת בתור בגד גוף, טוניקה מעל חולצה. הרשתות עשויות באופן מכני במחטים במכונות מיוחדות. הן בעלות מתיחה קלה ויפים מאוד למראה דרמטי. בדים מעולם שמלות הקלה והערב, סילקי, סטן, טפט, שיפון רך, תחרות יוקרתיות. אמרת הבד, צידי אורך הבד. אז מה זה אמרה? לכל בד משני צידי אורכו של הבד ארוגים שני פסים בקצוות בצבע שונה או צורה אחרת של סימון המדגיש את צידי אורך הבד. כאן האמרה מאוד בולטת. הפסים בצבע בז' נמצאים להדגיש את אורך הבד כולו. גם בבד משי זה הפסים בבז' מסמנים את אורך הבד. גם בבד צמר זה, הפסים השחורים, אלו פסי האמרה. ישנם בדים שהאמרה לא בולטת, ואני ממש צריכה לחפש את השוני. אז מה זה בכלל אמרה ולמה היא כל כך חשובה? האמרה היא הנעילה המתבצעת בעת ייצור הבד בצידי אורך הבד על מנת למנוע פרימה. לכל בד משני צידי אורכו ארוגים שני פסים בקצוות בצבע שונה או טקסטורה שונה של סימון המדגיש את צידי אורך הבד. זיהוי אורך הבד חשוב ביותר לגזירה נכונה של הבד וליצירת בגד מושלם. ברוחב הבד יש מתיחה טבעית קלה או מתיחה גדולה יותר, אם הוא משולב בסיב לייקרה, דבר שאינו קיים באורך הבד, ולכן השאיפה היא להניח את חלקי הגזרה על הבד, כך שרוחב הגוף יקביל לרוחב הבד, על מנת לאפשר גמישות בתנועת הגוף. סיבה נוספת, בדים בעלי הדפס גיאומטרי מדויק, כמו שורות או משבצות,
אם לא יגזרו מדויק מקביל לאמרה, כלומר מקביל לאורך הבד, פשוט יראו עקומים בבגד. סיבה נוספת, מכיוון שרוב הבדים היום משולבי לייקרה בסיב הרוחב, אם נכין את הבגד גזור לרוחב, כלומר נגזור את הבגד שהצד הנמתח לאורך או באלכסון, כוח המשיכה ימשוך את הבגד למטה והבגד יעוות את צורתו. לכן, שמכינים גזרה או מעתיקים גזרה, יש להוסיף את סימון כיוון הבד בכל חלק וחלק. החוק הבסיסי הזה הוא החשוב ביותר לתחילת הכנת מוצר איכותי, והוא הדבר הראשון לפני הנחת הגזרה וגזירת הבד. לבד יש שני צדדים, הצד העליון והצד התחתון שלו. הצד העליון הוא הצד היפה, המאויר של הבד, שנמצא תמיד בחזית הבגד. הוא נקרא בשמות כמו ימין הבד או הצד היפה, באנגלית נהוג לכנותו right side, כלומר הצד הנכון. הצד השני של הבד הוא הצד הלבן, שהציור נראה בו מטושטש ונמצא תמיד בצד הפנימי של הבגד, הצד שלא רואים. הוא נקרא גם בשמות הצד הלא יפה, שמאל הבד, ובאנגלית wrong side, כלומר הצד הלא נכון. בצד הלא יפה יהיו התפרים והמכפלות. בכל פעם שאגיד להניח יפה על יפה, הכוונה תהיה צד החזית של הקדמי נוגע בצד החזית של הגב, כלומר חזית נוגעת בחזית. ישנם גם בדים שאין הבדל בין הצדדים או כמעט אין הבדל. במקרה כזה עלייך לבחור מראש איזה צד ישמש את הצד היפה ואיזה צד ישמש את הצד הלא יפה, ולסמן בגיר חייטים כל חלק וחלק, למניעת בלבול בתפירה, במיוחד בשרבולים שעלולים לצאת שניים ימניים או שניים שמאליים. בהתלבטות איזה צד לבחור, אם הם כל כך דומים, נסי להסתכל מקרוב יותר, לא רק על ההדפס, אלא גם על מבנה ההריגה או הסריגה, ובחרי בצד שמוצא חן בעינייך יותר.